מזה כ4.5 שנים אני מייצג נערה צעירה שבעקבות מצב של רשלנות רפואית כתוצאה ממחסור חד בחמצן בזמן אשפוז שלה בבית חולים בחיפה, היא סובלת מאז מ100% נכות ונמצאת במצב של תרדמת בקומה. אנחנו סברנו לתומנו שמקום שיהיה טוב שהיא תהיה מטופלת בו זה יהיה בבית חולים אלישע בחיפה, שם גם מתגוררת המשפחה. אבל לצערנו מזה כמה חודשים שהמשפחה מרגישה שדברים לא טובים קורים לילדה. ובזמנו הם דיברו עם אנשי הצוות במחלקה ולא זכו לשום יחס, להפך, חלק מהצוות פשוט החרים אותם, פשוט הפסיקו לדבר איתם. בצר להם הם פנו אל מנהל בית החולים, נפגשו איתו לפני חודש וחצי, פרסו בפניו בטענותם, וגם אז המנהל נתן גיבוי מלא לצוות. החלטנו שאין מנוס וחייבים לנסות לבדוק מה קורה איתה בלילות, ולתדהמתנו כשנפתחו הסרטים שנעשו בלילות, התברר שהצעירה האומללה פשוט סובלת שם מהתעללות קשה ביותר, התעללות אכזרית, במקום שבו אתה אמור למצוא את כל החמלה ואת כל ההבנה ואת כל ההתחשבות. פשוט מצבים נוראים שרואים שכמה עובדים בהזדמנויות שונות, בלילות שונים, פשוט כשרוצים להזיז אותה במיטה, מושכים אותה בשערות שלה כדי להרים אותה במיטה או לסובב לה את הראש, במקום לתפוס אותה בבתי שכי, להרים אותה בעדינות. ובאחד המקרים גם רואים את אחד העובדים, אדם מבוגר, שבסוף הטיפול שהוא נותן לה ליד המיטה, מסתכל לצדדים, רואה שאף אחד לא רואה, ופשוט נותן לה אגרוף לפנים. ביקשתי מהם להמשיך להגיע לבית החולים גם אחרי שראיתי את התמונות הקשות, כדי להמשיך לשמור על מורן, והתפתח ויכוח, האמא כעסה מאוד על אחד המטפלים שרואים אותו בסרטים, הוא הגיב לה בחיוך, היא כעסה עליו מאוד, והתוצאה הייתה שהוא זכה משטרה העובד החצוף, לא רק זה שהוא מתעלל בבת שלה, עוד הגיש נגדה תלונה למשטרה, ובמשטרה, כשראו את התמונות המזעזעות, החליטו שהם חייבים לנקוט בחקירה דחופה, והתוצאה היא שהיום 4 העובדים האלה נמצאים במעצר לפי צו של בית משפט.